אזרחי ואזרחיות מדינת ישראל. ברגעים אלה, כשהקואליציה והממשלה הולכים לפזר כספים, איני יכולה לעמוד מהצד ולראות את הרכבת ההרסנית הזו שמובלת על ידי קטר עיוור לקרקעית התהום, ממנה כלכלת ישראל הנמצאת במלחמה לא תצליח להתאושש. ברשותכם, אני רוצה רק לשתף אתכם במקצת השיקולים בימים טרופים אלה. שימו לב מה קוזז למען מה. אז בואו נשמע ביחד. 5 מיליון קיזזו מהכספים הקואליציוניים שהיו מיועדים לחדרי מיון קדמיים בנגב. במקום זה, 15 מיליון להעלאת מודעות להתבוללות. ואני מנסה לחשוב, אם מישהו רוצה להתבולל, מה הקטע? איך אתם מונעים את זה? הלאה, בואו נמשיך. מלגות לסטודנטים. 4 מיליון סטודנטים, מלגות, בנגב ובגליל. במקום זה, יש לנו 8.7 למשרד ההתיישבות לפעולות מנהלת זהות יהודית. אני חייבת שמישהו יסביר לי את הסעיף הזה. ניתן עוד דוגמה לכינוח. כשמקזזים מהכספים הקואליציוניים 1 מיליון להשמת מורים בפריפריה, נותנים 10.7 מיליון לגופים, תקשיבו טוב למשפט הזה, לגופים תאום וקישור להשגת פטור לתלמידי ישיבה. האם תלמיד ישיבה שיש לו זכות, הוא צריך שמישהו יתאם? הוא לא מסוגל? זה מה, זה תקציב לעשות קומבינה? לא ברורים לי הסעיפים האלה. יש לי רק דבר אחד לומר. האם השר ואנשי אמונו חווים איזה משבר זהות? צריך התבוללות וזהות ומורשת. מה נסגר? מה נסגר? נולדנו יהודי, מי שיש לו יהודי יישאר יהודי, הוא לא צריך שמישהו יחזק לו את הזהות שלו.